שלום לכם. בפעם הקודמת הגדרנו מהן קבוצות בנות מניעה, והפעם אני רוצה להוכיח שהמספרים השלמים והמספרים הרציונליים הם כאלו. אני יכול לתת פונקציות הפיכות מהקבוצות הללו לטבעיים וחסל, אבל יש לי סוד לגלות לכם. מתמטיקאים הם עצלנים, ולכן אם אפשר להימנע מלתת פונקציות מפורשות, אלא אפשר לנפנף בידיים בצורה שתהיה מדויקת לחלוטין, למה לא? אז הנה משפט על איך אפשר להוכיח שקבוצה היא בת מניעה. אם A קבוצה וקיימת סדרה, כך שכל איבר של A מופיע בסדרה לפחות פעם אחת, אז A בת מניעה. כדי לשמור על ההוכחה פשוטה ככל הניתן, אני אשתמש בחופשיות במשפטים כבדים שהזכרתי קודם. ראשית, אם A סופית, אז על פי הגדרה היא בת מניעה וסיימנו. נניח ש-A אין סופית. אז כפי שראינו בפעם הקודמת, קיימת פונקציה חד-חד ערכית מהטבעיים אל A. אם אני אראה שקיימת גם פונקציה חד-חד ערכית מ-A אל הטבעיים, אני אוכל להשתמש במשפט קנטור-שרדר-ברנשטיין, שמוכיח לי שהטבעיים שקולי עוצמה להן. אז רק נשאר לי למצוא פונקציה שכזו. אז אני אגדיר פונקציה G מ-A אל N, שלכל איבר של A מתאימה את האינדקס של המקום הראשון בסדרה שבו האיבר הזה הופיע. הפונקציה הזו מוגדרת היטב, כי כל איבר אכן מופיע בסדרה, ולכן קיים עבורו מקום ראשון שכזה, והמקום הראשון הוא מן הסתם יחיד, גם אם האיבר מופיע כמה פעמים בסדרה. הפונקציה היא גם חד-חד ערכית, כי לא ייתכן ששני איברים שונים של A מופיעים באותו מקום בסדרה. זה מסיים את ההוכחה הזו, ועכשיו יש לנו כלי יעיל להוכחה שקבוצות הן בנות מניעה. בואו נשתמש בו. נתחיל עם השלמים. כל מספר שלם הוא או מספר טבעי או מינוס של מספר טבעי. את זה מאוד קל לי לסדר בסדרה. הסדרה 0, 1, מינוס 1, 2, מינוס 2 וכן הלאה. כותבים מספר טבעי, אחריו את המינוס שלו וכן הלאה. זהו, נגמר. השלמים בני מניעה, ואפשר להמשיך הלאה לרציונליים. כידוע, מספר רציונלי הוא משהו מהצורה A חלקי B, אבל מיד מגיעות הסתייגויות מעצבנות, כמו זה שאסור ל-B להיות 0, ואפשר לקבל את אותו מספר רציונלי בכמה דרכים שונות, 1 חלקי 2, 2 חלקי 4, בדרך כלל ההסתייגויות הללו הן חשובות ורלוונטיות. אבל הפעם הן לא יעניינו אותי בשום צורה, כי הוכחתי לפני רגע משפט שמאפשר לי לעקוף אותן. אז הנה הסדרה שאני הולך להשתמש בה. בואו נבין מה קורה פה. בהתחלה, יש לי את האיבר הבודד 0 חלקי 0. מה זה בכלל אומר 0 חלקי 0? נחזור לזה עוד מעט. אחר כך יש לי את 0 חלקי 1 ואת 1 חלקי 0. אחר כך יש לי את 0 חלקי 2, את 1 חלקי 1 ואת 2 חלקי 0. ואז משהו דומה, שמתחיל ב-0 חלקי 3 ונגמר ב-3 חלקי 0. כפי שאפשר לראות, אני יכול לחלק את האיברים בסדרה לקבוצות. מה משותף לאיברים בכל קבוצה? סכום המונה והמכנה. בקבוצה הראשונה הוא 0, בשנייה הוא 1, בשלישית הוא 2, ברביעית הוא 3, וכן הלאה. עכשיו, הסדרה הזו מלאה באיברים שהם ג'יבריש. אין שום משמעות לחלוקה ב-0. האיברים שבהם יש 0 במכנה הם חסרי כל משמעות. זה לא מעניין אותי. כי כל מה שאני צריך לעשות הוא להציג סדרה שבה כל מספר רציונלי מופיע לפחות פעם אחת. אין דרישה שכל איברי הסדרה יהיו רציונליים או הגיוניים בכלל. כמובן שאותו מספר מופיע גם כמה פעמים בסדרה. למשל, 1 מופיע גם בתור 1 חלקי 1 וגם בתור 2 חלקי 2, וזה לא מפריע לי. הדרישה היא רק שאחד יופיע לפחות פעם אחת בסדרה. אין בעיה שיופיע יותר מפעם אחת. ברור גם שכל רציונלי מופיע בסדרה מתישהו. קחו רציונלי A חלקי B, כלשהו. ועכשיו תקפצו בסדרה לאיברים בקבוצה של המספרים שסכום המונה והמכנה שלהם הוא A ועוד B, והוא יהיה שם. הדבר היחיד שחסר בסדרה הוא המספרים השליליים,
אז אני ארחיב את הסדרה עם אותו טריק שבו השתמשתי עבור השלמים, לשכפל איברים ולהכניס לפניהם מינוס. זה מסיים את ההוכחה הזו. אם ההוכחה הזו לא מוצאת חן בעיניכן, יש גם דרך אחרת לחשוב על זה. מציירים טבלה של כל השברים, ומראים שאפשר לטייל על כולה באופן סדרתי על ידי מעבר על האלכסונים. זה אותו רעיון בדיוק כמו הסדרה שהצגתי, אבל לפעמים קל יותר להבין את הסיפור הזה באמצעות ציור. עכשיו, כשאנחנו יודעים שהשלמים והרציונליים הם בני מניעה, נשאלת השאלה, האם בכלל קיימת קבוצה שאינה בת מניעה? התשובה היא שהמספרים הממשיים הם דוגמה לקבוצה שכזו, ונראה את זה בהמשך, אחרי שנוכיח עוד משהו מעניין על קבוצות בנות מניעה. להתראות בינתיים.